שלום חברים, מה הולך? וברוכים הבאים לשלישיית התוכנית. בואו לפתוח איתנו חטיפים מיוון. אוקיי, יש לנו את החטיף הזה, שזה כמו אפרופו של טמטוט בפנים. אתם רואים? יש לנו את הדוריטוס, זה דוריטוס אבל זה אפרופו. וגם פלפל. אתם רואים את הפלפלוני? פלפל. וזה פה ממתק שאנחנו לא מודעים מה כתוב פה. יש לנו פה פרינגל סופר מריו כמו שהוא אמר, וברינגל פיצה ופיצה, שזה לא כמו בארץ, יש בו יותר תוספות. אז במה מתחילים? פטריות, זיתים ועגבניות. יאללה, מתחילים. טוב, בואו נתחיל מזה. מה שהראינו ראשון חברים? אני אפרופו. אוקיי, כן. זה בעצם ופל, שאלתי את המוכרת, זה ופל. אנחנו הולכים לדרג לכם את החטיפים האלה מ-1 עד 10. זה ממש כריות עם כריות. אוקיי, תחלק להיות. אני אתן להיות. אני קוראת. טוב. איך מה? 8 מ-10. 6 מ-10. 7. אוקיי. 7. זה היה הבאפל טוט. אבל דחת, אתם יכולים את זה, סבבה. 7 ו-10. כן, אם אתה תעשי ליוון. בואו נעבור דוריטוס אפרופו בטעם פחדנו חברים. בטעם פלפל. בראבו. אפרופו בטעם פלפלון. יש על זה גם אם אתם מסתכלים יפה פה, יש פלפלוני. אם המצלמה הייתה יכולה להביא ריח. אתם רואים את זה? אתם רואים? אוקיי, בואו ניקח. יש לזה ריח ממש של דוריטוס. נכון. 3, 4 ו... תאכל את זה. לא, תגלה לך, זה ממש טעים. חסר לזה טיפה מטעם. חסר לזה טעם של הפלפל. זה מדרג את זה 9. זה יותר בטעם של אפרופו רגיל. נכון, זה 9 מ-10. כאילו פעם הבאה אתה מרגיש את הפלפל, אז 9 מ-10. אוקיי. עכשיו, תקנו, תחפשו. עכשיו ניתן את הסופר מריו. כתוב פה שזה מאוד חריף. very hot. בדיוק. תיזהרו. וואי. לאלה הרגישים. אוקיי, זה אדום בטירוף. אם היה אפשר להעביר ריח ממצלמה, הייתם תבינו איזה אדום זה. כן. תראו את החצי הזה, שהוא בלי טיבול ואת החצי הזה שהוא עם טיבול. אני הולכת להגיד אוקיי, בואו ניתם. 3, 4 ו... אוקיי, זה ממש חריף. חריף. אני וחריף לא הולכים טוב. אם אתם יכולים לראות כתוב על האריזה, hot, לא נראה לי אתם רואים, אבל hot and spicy. זה ספייסי, כן, זה טיפה הפוך לכם. למרות שזה די טעים, ממליץ. אחלה. ביג ליין. אני ניתן לזה 10. זה גם ממש לפי התיאור כמו בנוגע לשאר חטיפים. אנחנו נעבור לממתק הזה. מה זה לא יהיה? אנחנו לא יודעים לקרוא יוונית, אז אנחנו לא נוכל להגיד לכם מה זה באמת. הוא פה באנגלית מפענח בתגובות ברבבי. שיפענח. ירשת לחוץ. אוקיי, זה נראה טוב. חלק ל3. אוקיי, תראה. וואו. חבר'ה, קח לי. מה הוא? תראו. וואו, איזה... זה לא נמתח כל כך, אבל זה נראה כמו חטיפי גרנולה האלה מהסופר. אוקיי, אני הייתי חייב לטום לפני. אוקיי, 3, 4 ו... אוקיי, יש לזה פיצוצים כאלה? כן, טעים מאוד. הייתי אומר שזה כמו פרחית כזה עם שוקולד באמצע. לא, תחכו רגע לטעם לוואי. שזה טעם לוואי טוב. טעם לוואי של פרחית. נכון כזה. אז זה פחות טוב. תגיבו טעם לוואי של פרחית זה טוב. אנחנו רוצים לדעת. אני פחות חושב שזה. נתן לי לתרם. אם תטוסו ליוון תחפשו את זה. זה 7 מ-10 כזה. אני אתן לזה 8. אורי. אני אתן לזה
7.5, זה לא היה טוב וזה לא היה טוב. אוקיי, ועכשיו לדבר שאני. זה פיצה, יש לזה תוספות זיתים, עגבניות. כתוב פה, לא יודע אם אתם רואים, כתוב פה פלור. אוי טובל. לא כתוב פלור, אבל שיהיה. כתוב פה. כשהיה ללמוד אנגלית, אל תשאלו. מה כתוב פה, מאור? אחי, הבאבון. פלבור. לא, זה אני רוצה לפתוח. ואני לא יודעת אנגלית. פלבור אבל, פלבור. אני רוצה לפתוח. אוללה, וטרלה. חבר'ה. רק לא בפנים. אוקיי. בגלל! שפרת את הפרקה. בואו נריח. מה, תביא לי. לא, תחלק את זה. אוקיי, שכל אחד יקח. אוקיי, חברים, זה גם מאוד מטובל כמו הקודם. זה מטובל, אבל זה לא יותר להגיד לכם שיש לזה ריח. מה שאני לא אוהב, שבכל הפרינגלסים חצי מטובל, חצי לא. תגיבו לי אם אתם רואים את זה. לא הכל מטובל, מה זה? למה את לדעת? אני יכול להגיד שיש לזה ריח די טוב. טיפה חמוד. סבבה. מה? למה לא עושים 3-4 אוקיי, 4 אוקיי, יש לזה טעם של רסק עגבניות. זה פיצה. זה פיצה לכל דבר. אם זה כאילו אתה תמצאו אוכל את זה פיצה? אי פעם בישראל, תכתבו לנו בתגובות איפה. זה נראה לי פיצה, אחי. זה פיצה חד משמעית. זה פיצה פשוט בצורת פרינגלס. יש בזה משהו. כאילו חוץ מהגבינה, אני מרגיש את הפיצה. זה לא משהו רע, זה די טעים. אני נותן לזה כזה 8. 10. אני אתן לזה 9.5. 10 בגלל שהתיאור של זה הוא נכון. זה פיצה. זה פיצה לכל דבר. זה פיצה. וגם, שאתם רואים פה... אני יכול להגיד, זה לא מגיע עם המקל של פיצה. אני מבקש, מי שמקבל את זה משליח, שיתלונן. חובה לשפוך את זה ככה, תגידו לשליח לשפוך את זה ככה על הגש, ואז להביא לכם חבר. אוקיי. אז החטיפים שהיו לנו עד עכשיו, מאור? סופר מריו. סופר מריו ציון סופי 8. אני גם. זה ציון סופי 10. 9. 9.5. לא, ציון ממוצע כאילו. אפרופו ציון סופי יצא לנו 7.5. זה מאוד טעים, טיפה מוגזם, אז הציון הסופי היה לזה 7. זה היה מאוד טעים, אז אנחנו נתנו לזה ציון סופי, נתנו לזה 9. חבר'ה, באמת לא יושבים בפרינגלסים. מי המנתח שלנו? אני. לא, מהחטיפים. טוב, אני חושבת שזה הפיצה. ביי.